אורד? יופי. אז אני לא אתחיל מההתחלה, אבל בקיצור, לקבל את ההחלטה שאני קיבלתי לקח לי הרבה זמן. התחלתי באמת להיכנס לכל מיני פורומים, פורומים של מנתחים בריאטריים, איזה ללכת החלטה, לכל... תגידי איזה החלטה, בגלל שהקלטנו עכשיו? אז ההחלטה שהייתי צריכה לקבל זה אם לעשות ניתוח בריאטרי או לא לעשות ניתוח בריאטרי, מכיוון שעשיתי את כל הדיאטות האפשריות שרק אפשר היה לעשות. כל מי שאתם מכירים, שומרי משקל וחלי ממן וחסה וזה וכל מיני טיבטי ומלא מלא דברים, זאת אומרת כדורים, מה לא ניסיתי. היה לי גם מאמן כושר פרטי והייתי הולכת לעשות ספורט ודיאטות וזה. הייתי אולי יורדת 10 קילו, אבל מה זה 130 קילו כשאת יורדת 10 קילו 120? אף אחד לא רואה את זה עלייך, את לא רואה את זה על עצמך, זאת אומרת הייאוש וכל הדברים האלה זה כל הזמן זה מה שנמצא נמצא בתוך הראש, בתוך המוח, וככה התנהלתי. לא אהבתי את עצמי, לא אהבתי את ממש לא אהבתי את עצמי, ממש כזאת איך אני אגיד את זה, מין כזה הסתכלתי על עצמי במראה והייתה לי בחילה מעצמי, ממש הייתה לי בחילה מעצמי, מהגוף השמן הזה שמסתכל מהמראה, ואפילו שבעלי אהב אותי, אמר לי מה את מהממת, סקסית, יפהפייה וזה, אני לא ראיתי את זה, אני לא אהבתי את עצמי, אני זוכרת שלא הייתי יוצאת בשבתות, הייתי פשוט שוכבת במיטה ורואה טלוויזיה ואוכלת ולא עושה כלום, זאת אומרת הייתי בדיכאון נוראי, נוראי נוראי נוראי. וכאשר אמרתי טוב נו אני חושבת שהגיע הזמן לעשות את הניתוח הבריאטרי, גם התחלתי כמו שאמרתי לחקור נושאים, להיכנס לפורומים, לדבר עם הרופאים. עכשיו זה דבר לא פשוט, זה צריך קודם כל לעבור ביקורות, הרבה ביקורות, גם ביקורות פסיכולוגיות וגם אצל דיאטנית, וגם מתחילים לעשות מלא מלא בדיקות, מלא בדיקות, חצי שנה של בדיקות, כל מיני, אם זה גסטרו ואם זה לב ואם זה, זאת אומרת זה לא דבר, זה לא תהליך פשוט, זה תהליך מאוד מאוד מורכב ומאוד מאוד ארוך. ולא קיבלתי את ההחלטה, אפילו הייתי הולכת לרבנים, הייתי הולכת למגדת עתידות, הייתי שואלת אותה כן לעשות, לא לעשות, כן לעשות, לא לעשות, ממש הייתי בין פטיש לסדן, כי ידעתי שההשלכות האלה בסופו של דבר, אני אימא ויש לי ילדים קטנים, אז חס וחלילה יקרה משהו בניתוח, אז לא אליהם אימא. זאת אומרת, הסתכלתי בכל מיני היבטים האלה, וכמו שאומרים, הכל זה מלמעלה, וכשצריך משהו לקרות קורה, אז זה פשוט, מה שקרה זה כזה דבר. 4 שנים, 4 שנים אני התלבטתי האם לעשות את הניתוח. תחשבו לזה, 4 שנים אני במחשבה הזאת, לעשות או לא לעשות. 4 שנים מטורפות שעברתי. ובזמנו עבדתי במכללת אחווה, ניהלתי את כל עמותת הסטודנטים. אז כל ההפקות לסטודנטים, כל הפאן שאתם מכירים, כל המסיבות, כל זה, הייתי עושה, הייתי מפיקה מה אתה להם. אומר, טל? הייתי מפיקה להם את כל הדברים האלה. אה, ביום שהייתי אמורה לקבל אחד מהסטנדאפיסטים, אז הלכתי והחלקתי על שתי הברכיים. עכשיו תחשבו מה זה 130 קילו נופלת על שתי הברכיים. פשוט נפלתי ולא יכולתי לקום, ו... ואני עומדת ככה עד שמישהו בא ואומר לי מה קרה, את צריכה כאילו ללכת וזה וזה, ואני אומרת אני לא מסוגלת לקום, ומנסים להקים אותי ולא מסוגלים להקים אותי, ושם אני גם עם כל הבושה וכל הזה, אבל שם אני מקבלת את ההחלטה, באמת ההחלטה ששינתה את החיים שלי. אני מקבלת את ההחלטה שאני עושה את הניתוח, ולא משנה אם אני חיה יוצאת ממנו או מתה, אני עושה את הניתוח. שם אני מקבלת את ההחלטה, כי המחשבות שעוברות לי בראש זה ככה, את עכשיו 130, את תהיי 135, 140, 145, ואז את יכולה לקבל דום לב באמצע השינה או כל דבר אחר, זאת אומרת זה רק עולה ועולה, ואם את לא תחליטי עכשיו, ואם תעשי את ההחלטה הזאת עכשיו ברגע זה,
בכל מקרה תמותי, זה המחשבות שהיו לי. ומאותו הרגע שקיבלתי את ההחלטה עד הניתוח עצמו, עברו בערך 8 חודשים. ההחלמה לא הייתה פשוטה, בכלל לא הייתה פשוטה. חצי שנה או יותר אפילו של סבל מטורף, כן? עד שמחלימים, עד שמתחילים לאכול נורמלי, ממש תחשבו כמו תינוק עכשיו נולד, ואת כמו תינוקת, לא משנה, את הולכת לאירועים, את רואה אוכל, את לא יכולה לאכול את האוכל הזה, את לא יכולה. ואז כאילו את ממש כמו תינוק, טיפין, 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 טיפות, טיפות, טיפות. בהתחלה עם כפיות קטנות, אחר כך זה אוכל טחון, אחר כך זה, זאת אומרת, הרבה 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 דברים. אבל מה שכן, אחרי שנה, שנה וחצי, שפתאום ירדתי את ה-60 קילו, ופתאום אני רואה את עצמי, דנה שחלמתי עליה, דנה שחלמתי להיות עם סמלה, עם בגד ים, עם משהו שלא יכולתי אפילו כשהייתי 130 קילו להתכופף ולסגור נעליים, לא יכולתי. תמיד הייתי צריכה לקחת נעליים בלי שרוכים, או משהו כזה שזה מטורף. וכל הבגדים שאת הולכת ואת קונה בגדים, את לא יכולה ללכת לקנות בגדים בסתם לדוגמה 50 שקל בזארה או 100 שקל, כן? הבגדים שאת הולכת לקנות זה או עונות או מתאים לי, וכל בגד זה 300 שקל. אז תחשבו כמה כסף גם הייתי מבזבזת רק על הבגדים, מכנס או חולצה או משהו כזה. עכשיו המידה שלי הייתה 56. איפה יש מידה 56? זאת אומרת, זה מטורף. ופתאום אני יורדת למידה 38, כאילו אתם יכולים לדמיין מה קרה לי? אני פשוט רציתי לטרוף את כל העולם, אני רציתי לפרוץ, רציתי לעשות מלא מלא דברים, ואז החלטתי שאני הולכת להיות יזמית. ככה החלטתי עם עצמי, אני רוצה להיות יזמית, אני רוצה להיות אשת עסקים, ולאט לאט התחלתי לפתח את זה. הייתי הולכת לכל מיני נטוורקינגים, להכיר אנשים, לראות מה זה, לראות את הסביבה הזאת של מה זה אומר אשת עסקים, איך הן מתלבשות, על מה הן מדברות, מה זה אומר להיות יזמית. ואז תוך כדי הקמתי חברת הפקות משלי, הפקות מכל מיני דברים שאתם חושבים עליהם, גם אירועים פרטיים כמו חתונות, ימי הולדת, בת מצווה, בר מצווה וכדומה, גם אירועים עסקיים כמו כנסים וכולי, פסטיבלים, השקות וכדומה, ואז גם נחשפתי לעולם יותר של הסלבים וכל הדברים וכל המסיבות וכל הבלגנים, ואז באה קורונה. ואז באה קורונה, ואני לא צריכה לספר לכם מה קרה כשבאה קורונה. עולם האירועים נסגר, עולם התיירות נסגר, כל העולמות האלה שאנחנו היינו כל כך רגילים אליו נסגרו, ואז אין הכנסה. ואז את אומרת, רגע, צריך לעשות חישוב מסלול מחדש, מה עושים? ולא הכרתי בכלל את המוצרים של ג'וס פלאס, בכלל לא שמעתי על המוצרים של ג'וס פלאס, לא דמיינתי בכלל את עצמי נמצאת עכשיו פה בג'וס פלאס. זה מטורף, איך הכל מתגלגל, כל הפאזלים איך היקום מדבר אלינו ושולח לנו כל מיני רמזים וזה. אז איך אני בכלל הכרתי את המוצרים של ג'וס פלאס? זה היה ערב ראש השנה והייתה ארוחה מדהימה וזה, הייתי אצל אמא שלי בבית ואבא שלי ישבנו וזה וזה, פתאום באמצע הארוחה אני מרגישה כאילו חותכים מצד ימין בצורה מטורפת, ממש כאילו חותכים אותי חבל על הזמן. טסים למיון, בעלי לוקח אותי למיון, עושים לי מלא מלא בדיקות, ואז מגלים שיש לי אנמיה, ויש לי חסרים וזה, וויטמינים והכל וזה וזה. ואני עם עצמי מתחילה לעשות את הדיון הזה עוד הפעם. אוקיי, אני לא רוצה ללכת לרפואה קונבנציונלית הרגילה, כי אני יודעת שהם ידחפו לי כל מיני כדורים שיכולים לפגוע לי בכליות ובכבד והכל, ואמרתי אני רוצה משהו טבעי, משהו שבאמת יעשה לי את העבודה, אבל בצורה מאוד טבעית, בלי פלישה של כל הדברים הכימיים והלא טובים לגוף. ואז אני פוגשת, אני עם קטיה כל הזמן מדברות, אבל אני יודעת שהיא בטיקטוק, ואנחנו מדברות וזה, ופתאום היא אומרת לי, ואני התחלתי גם להיות, תוך כדי התחלתי גם להיות יושבת ראש סניף ויצו אשדוד, אבל זה בהתנדבות מלאה, זאת אומרת אין שם הכנסה או משהו כזה, זה הכל בהתנדבות. אז כל הזמן הייתי שם, והיא אומרת לי וואי וזה מה את אומרת שנעשה איזשהו משהו בויצו,
נעשה איזשהו, לא יודעת מה, אני אבוא לפגישה, נדבר וזה וזה. עכשיו, אני באה לפגישה ומתחילה לדבר על המוצרים וזה וזה, ואני אומרת, רגע, אבל אני צריכה אותם. אני צריכה את המוצרים האלה, זה יהיה טוב לי. אז, אז זהו, אז התחלתי כאילו, הזמנתי את המוצרים והתחלתי להשתמש בהם, ואז היא סיפרה לי על ההזדמנות העסקית, וראיתי מה זה עשה לי בחודש הראשון שהתחלתי עם המוצרים. ירדתי 4 קילו, התחטפתי, אמרתי וואי, כאילו, נשמע פצצה, כאילו, אה, ואמרתי כן, כי אחרי הניתוח, כל דבר שהייתי מקבלת, הייתי אומרת כן, הייתי קופצת על הזדמנות. למה? כי קיבלתי חיים פעם שנייה, קיבלתי חיים מתנה. אז כל הזדמנות שבא לי, לא משנה מה, הייתי אומרת כן, אחר כך חושבת עליה, אומרת אוקיי, מתאים לי או לא מתאים לי. אז תוך כדי ההזדמנויות שנקרו לדרכי, אז כתבתי באשדוד 10 כתבות, סקרתי אירועים, הייתה לי תוכנית אונליין טבעי שהייתי מראיינת אנשים, כי פשוט הייתי אומרת כן להזדמנויות. אה, כמעט נכנסתי לפוליטיקה, רצתי למועצה פה באשדוד, אז מכירים אותי כולם באשדוד, בוא נגיד ככה, לא נכנסתי למועצה, אבל כן, ניסיתי גם את הפוליטיקה. על כל דבר אמרתי כן, עד שאמרתי אני אמצא בסופו של דבר את מה שעושה לי את החשק ואת התשוקה ומשהו שבאמת שישאיר אותי, ואני מצאתי את זה פה בג'וס. גם החברה המדהימה, גם המוצרים המדהימים, היהלומים האלה שאני קוראת להם, גם כל הלמידה וכל ההתפתחות שקרה לי פה, זה משהו שאי אפשר לתאר, זה חיים לפני הג'וס פלאס וזה חיים אחרי הג'וס פלאס. זאת אומרת, תוך כדי כשאתם נכנסות, בהתחלה אתם בהלם טוטלי, כי זה ממש לא שונה זה דבר הכי שונה מכל מה שאתם מכירים, מכל העולם העסקים ומכל העסק הרגיל והקונבנציונלי. כי זה לא עסק רגיל, זה עסק שהוא עסק באמת מטורף, והחברה הזאת לדעתי היא גם מאוד מאוד אחרת, היא עוף זר כמו שאומרים, מכל החברות של רשתות חברתיות שיווק רשתי ושיווק שותפים, כי זה לא. ואני מדברת עם הרבה חברות שנמצאות בכל מיני חברות אחרות והן אומרות לי מה באמת ככה אצלכם, מה באמת זה ומה... כן, ואני אומרת כן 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 ככה זה אצלנו, וזה מטורף כל ההתפתחות וכל הלמידה וכל מה שנותנים לנו. והנה אני מספרת את הסיפור שלי אצלכם, יוצאת מאזור הנוחות שלי, מספרת את זה בזום בפעם הראשונה, ככה קופצת למים. זהו, אני אשמח ככה אם אתם רוצות לשאול אותי שאלות, דברים, עניינים, ותוך כדי אני ככה רוצה להגיד לכם מה אני הבנתי. אני הבנתי שצריך אומץ כדי להחליט, לא משנה איזה החלטה מחליטים, קטנה, גדולה, היא משנה את הנתיב של החיים שלנו. המציאות בחיינו היא משקפת את הבחירות בחיינו ואת ההחלטות שלנו. כדי להחליט עלינו להתגבר על חששות ועל ספקות, לפעמים עלינו גם לוותר על משהו מוכר ואולי נוח. מצב מוכר תמיד יעניק לנו ביטחון מסוים, כי אנחנו כבר מכירות ויודעות את זה, יודעות כיצד להתמודד, גם כאשר אני לא שבעת רצון ממציאות חיי. לכן כל החלטה כרוכה באומץ. חשוב גם להדגיש, כי גם אי החלטה זו בעצם החלטה. כיוון שאני מחליטה להישאר במקום הנוכחי שלי, או שאני מאפשרת לנסיבות להחליט במקומי. כמובן שיש גם את הסביבה שיכולה גם להפריע לנו כמו רעשי רקע. להחליט זהו תהליך בחירה בין כמה אפשרויות. בכל רגע נתון אנחנו מחליטים ובוחרים. יש כאלה ללא מחשבה יתרה, ללא מאמץ, למשל מתי אני אוכלת, איך אני מתלבשת, מתי אני הולכת לישון וכדומה. מתי הכי קשה להחליט? כאשר ההחלטה היא הרת גורל, כאשר יש לה השלכות על נתיב חיים, כאשר אין לנו מספיק מידע על כל האפשרויות או לתוצאות מהבחירה, וכמובן שאנחנו גם בוטחים את ההחלטה בצורה שכלית.
אנחנו מתבססים על ניסיון שלנו בעבר, על ההצלחות שלנו, על הכישלונות שלנו, על הפחדים וחששות, וכמובן גם יש להניח שהסביבה תשפיע גם על ההחלטה. לעתים לא נבחן ולא נאתר אפשרויות, הזדמנויות שאנחנו רואים לפנינו, מכיוון שלא האמנו שהן קיימות, או שפסלנו אותן ברגע שצצו במחשבה. למשל הג'וס פלאס זו הזדמנות מטורפת, אבל הרבה אנשים לא מבינים את האפשרות הזאת. הם לא יכולים לדמיין מה יכול לקרות להם, גם מבחינת של התפתחות האישית וגם מבחינת מהמצב הכלכלי, מה יכול לקרות להם כאשר הם יגידו להזדמנות הזאת כן. עכשיו, איך אנחנו יכולים להחליט? כאשר אנחנו טרודים באיזושהי סוגיה מסוימת, או אנחנו לא יודעים מה הדרך, או לאן לפנות, איזה כיוון לבחור, יש לנו כזה חוסר שקט, אנחנו מבולבלים, אנחנו מרגישות חסרי אונים, מתוסכלים, אני מאוד מאמינה שאם אנחנו נעצור, נשקיט את המחשבות שלנו, נתבונן בהן, אנחנו נדע לזהות את האפשרויות הנכונות עבורנו. עכשיו, איך אנחנו נוכל לעשות את זה? אנחנו נוכל להיעזר במדיטציה, אנחנו נוכל להיעזר בכל מיני טיפולים, יש access bars ויש כל מיני טיפולי מסע, קלפי מודעות, ממש הרבה דברים כאלה. וכמובן האינטואיציה שלנו, הדבר הכי חשוב זה האינטואיציה שלנו, זה לשבת עם עצמנו בשקט שקט מוחלט ולשאול את עצמנו מה דנה של 5 שנים מהעתיד הייתה עושה. אני בנבחרת שלחתי משימה מאוד מאוד מעניינת. אני אמרתי כזה דבר, תשימו 2 כיסאות, כיסא אחד תזמינו את האני מהעתיד שלכם, ממש מישהי מהעתיד שאתם מסתכלות ואתם רואות ככה אני רוצה להיות, ומישהי של עכשיו, ופשוט תשאלי אותה את השאלות האלה, איך הגיעה לשם, מה היא עשתה בשביל זה, על מה היא ויתרה, מה הייתה צריכה לעשות, לדמיין אותה ממש בפרטי פרטים, איך היא נראית, איך היא מתנהגת, מה היא לובשת, לאן היא יוצאת, מי האנשים שסובבים אותה, ולפי זה כל השאלות שלכם גם ייפתרו, זאת אומרת אתם תתחילו לשאול והתת מודע יתחיל לענות לכם על זה, וככה אתם תדעו שההחלטה שתקבלו היא החלטה נכונה עבורכם, וכל החלטה היא תחילתה של דרך חדשה וקסומה. אז תודה רבה, הייתי איתכם, שמחתי להיות איתכם, ואם יש לכם שאלות אז באהבה. דנה, תגידי, איך את יכולה לסכם חיים שלמים בחצי שעה? שנים רבות בחצי שעה. אני כאילו, עשיתי לעצמי סיכומים, אני כמו, עשיתי לעצמי. דנה, עשית לעצמך הרבה נקודות בחיים, אבל לכל נקודה זה וואחד מהפך וסיפור ותהליך. זה כמו שאנחנו מבשלות 4 שעות לחגים, ואז אוכלות 20 דקות. אה, לגמרי. וקניות וזה והכל, ומסתכם ביומיים, ואוכלים 20 דקות. אז ממש השראה. אה, אני, אני מעריצה נשים שעושות מהפך בחיים שלהם, וזה לא פשוט, ואני יודעת כמה זה לא פשוט לעבור שינוי מהצד ההוא לצד הזה, ולקלף את עצמך, ולהתמודד עם השדים שלך, ועם המחסומים שלך, ועם האמונות שגדלת בהם שנים, ועם כל התחושה שגדלתי את השנים כאישה שמנה. ולהיפטר מזה, זה יכול להיות שהרבה יותר קל אולי, אני לא יודעת, כן? אבל אני רק משערת, שיותר קל לרדת במשקל מאשר להיפטר מהמחשבות. והמחשבות המקבילות האלה שמפריעות לנו גם אחרי שירדנו במשקל. ובגלל זה אני רואה אותך כאישה פורצת דרך. כשאת פרצת הדרך שלך, את עשית, כל פעם עשית עוד משהו, ועלית עוד שלב, וכל פעם העלית את הסטנדרטים שלך, ופתאום העזת לחלום שאת מסוגלת להיות אשת פוליטיקה, זה מטורף. זה פריצה מטורפת לחיים שלך. והכי הכי חשוב שאנחנו נבין כאן, זה לפחד, הרבה יותר לפחד מלפספס אותנו.
בתוך החיים האלה. כי אנחנו עושים את החיים, לא החיים עושים אותנו. אוקיי? דנה עיצבה את החיים שלה בזכות עצמה, ואז החיים שלה היו החיים של דנה. אוקיי? היא לא הסכימה להתפשר עם מה שיש, והיא אמרה, אני רוצה את החיים של דנה. אני רוצה להיות במקום כזה, ואני רוצה להיות אישה כזאת, ואני רוצה לעשות את זה. זאת אומרת שהיא רוצה חיים של דנה, ולא אני רוצה חיים כמו שכולם, ואני רוצה לרוץ אחרי העדר. אני רוצה... ואת עשית תהליך מטורף. לרדת גם במשקל זה גם חתיכת סיפור. זה לא פשוט, זה לא 10 קילו. אז אני מורידה בפניך את הכובע, אישה מדהימה וחזקה, ובגלל שסיפרת לנו את כל הסיפורים, מה עשית, אז תיזהרי ממני, כי ה-PMD קטן עלייך, חמודה שלי. את אוכלת אותו בלי מלח. אז תודה קדימה, רבה, תודה, קדימה. תודה, תודה על כל רק המחמאות, וואי, תראי איזה מחמאות יפים, וואי, תודה, תודה, תודה בנות, וואי, איזה כיף, איזה כיף. יש שאלה אחת, איך בעצם התחלת את הדרך, לקוחות ראשונות, זכייניות ראשונות, וואי, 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 מה אני עשיתי? זה נראה לי זום אחר, אבל בגדול אני אגיד כזה דבר, אני כל כך התלהבתי מהעסק, שהתחלתי להתקשר לכל מי שאני מכירה, ובאותו יום שרפתי 300 איש כי התלהבתי מהעסק, אבל עכשיו גם התחלתי לקבל אותם בחזרה, לאט לאט הם פתאום רואים, הם עוקבים וזה, אז הלקוחה הראשונה שלי הייתה סגנית שלי שהיא מנבי, סגנית בביצו, מריאנה המדהימה, בת 70 ומשהו, אחרי מחלה והכל, היא האמינה בי והיא קנתה את כל המוצרים, והיא פתחה לי את הספתח, ואחר כך עוד ועוד ועוד לקוחות, ניקוי רעלים והכל, חברים, חברות, וזכיינים, כן, אותו דבר, הייתי פונה לכל אחד והייתי פשוט מתלהבת מהעסק, וזהו, והיו לי מלא מלא זכיינים, אבל זה לא אומר כלום כי הם לא עבדו, הם נכנסו והם לא עבדו, אבל לאט לאט עכשיו אני בונה צוות ואני יודעת בדיוק מה אני רוצה ומי אני רוצה, ויש לי כאן באמת זכייניות עכשיו מהממות, שאני ממש ככה, אני נתתי לעצמי כזה דבר, אני החלטתי עם עצמי, אוקיי, אני לא הולכת לפי העדר אף פעם, אני לא כזאת, אני החלטתי עם עצמי כזה דבר, אני מצמיחה ומקדמת את הזכייניות שלי, מי שיש לי השותפים, אני גם לא אוהבת לקרוא להם זכייניות, אני אוהבת לקרוא להם שותפות לדרך, שותפות למסע, שותפות לדרך, ומצידי שהם יעברו והם יעשו את הדרגות והם כאילו יהיו על הבמות, אני רוצה לראות אותם, אחר כך אני יודעת שזה ישלים את זה יבוא, אבל אני רוצה לראות אותם, אני רוצה שהם יקבלו לקוחות והם יקבלו את עוד זכיינים, ואני אתן להם את כל מה שאני יודעת, את כל הליווי, את כל הלב, את כל הנשמה, זה מה שאני החלטתי עם עצמי. אני פחות מסתכלת על דרגות שלי עם אני רוצה יותר לקדם אותן, אבל זו החלטה שלי. והחלטתי עוד דבר, שאני רוצה להגיע לגיל זקנה, 80, 90, לא יודעת מה, ולהתגלגל ככה, כמו שאתם יודעים, בסרטים החמודים, שיש אח כזה ויש כזה כלב או חתול, לא יודעת מה, ואת יושבת כזה מתגלגלת על כיסא, ואת חושבת, מה עשיתי? איזה דברים עשיתי? ואז אני רוצה להגיד כזה, זה עשיתי, זה עשיתי, זה עשיתי, זה עשיתי, לא פספסתי שום דבר בחיים. זאת אומרת, הלכתי ופרצתי גבולות, ומה שאפשר לעשות אני עושה, ובאמת, אני אומרת עכשיו כן על כל הזדמנות. הזדמנות מטורפת, הזדמנות לא מטורפת, לא יודעת מה, אני אומרת כן. יש כמובן דברים שלא בשליטתי, כשזה לא בשליטתי זה קצת מבאס, אבל בסדר, גם על זה, זה גם משהו שבוחן היקום אותי והכל טוב, אבל כמעט על כל דבר אני אומרת כן, אין משהו שאני אומרת לא, הכל אני אומרת כן. וואי, תודה, תודה, איזה כיף, תודה, איזה כיף, באמת תודה על הבמה, באמת, וואי, זה התרגשות מטורפת, אני מאחלת לכל אחת ואחת לספר פה את הסיפור שלכם, כי כל אחת ואחת פה באמת זה סיפור בפני עצמו, ולא חייבים להיות סלב כדי להגיע לטלוויזיה ולהתחיל זה, כי כל אחד זה סיפור בפני עצמו. כשאתם מתחילים לדבר עם אנשים ואתם שומעים את הסיפורים שלהם, הלקוחות שלכם, הזכיינים שלכם, פתאום אומרים וואי איזה סיפורים, איזה זה, על כל אחד לכתוב ספר, אז זה מטורף. זהו, אני אפסיק לדבר למה זהו, אני לא... אני יכולה להגיד משהו?
כן, מדהים. בטח. מדברת אז, מהמם. אז קודם כל דנו שאת יודעת מה אני חושבת עלייך, ואני כאילו, אני כאילו מסתכלת מהצד ושמעתי כאילו את הסיפור של דנה גם אז כשרק נכנסנו כאילו לעסק, ודנה יודעת את זה, ואני כאילו חוויתי את זה מהצד של הבת שעברה, כי אימא שלי עברה בדיוק את אותו תהליך מה שדנה עברה, ודנה מכירה את הסיפור של אימא שלי, אבל אני כאילו מסתכלת על דנה ואני רואה את כל מה שהיא עברה ואת כל מה שהיא מספרת, ואני אומרת כאילו אמא, שאפו ענק, ואת פשוט השראה מטורפת, ותדעי לך שאני הולכת להראות את הזום הזה לאמא שלי ובגדול, כי וואו. בקטע הזה באמת אמא שלי תבין אותך, כי זה לבחור בעצמך, כי זה הרבה פחדים, זה הרבה רעשי רקע של איך ניכנס לניתוח או לא, כי אני כשעמדתי, כאילו כשהיא נכנסה לניתוח אני עמדתי מהצד, היא זאת שבתכלס עברה את זה, היא הייתה שם, בדיוק כמו שאת עמדת וסיפרת את התהליך הזה, את כל הפחדים האלה, וזה פשוט מטורף, אז את השראה ווואו, מהממת. תודה. תודה. בנות, אתן רגע, אני רוצות יכולה לשאול? להגיד משהו? ברור. מכיוון שהאפליין שלך חוגגת יום הולדת עם הקטנה שלה היום, אז אני אקח תפקיד האימא, ואני יכולה להגיד על דנה שאני מכירה אותך בשנה וחצי הזאת, אני מכירה אותך ממש מקרוב, והתהליך שאת עוברת כאן הוא מעורר השראה, באמת, זה מדהים, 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 כאילו אני פתאום מגלה דנה, כל פעם אני מגלה משהו חדש עלייך, היכולות שלך. וזה באמת התחיל באיזשהו ערב בוויצו שהגענו ככה וקפצנו למים וארגנת שם נשים ולא יצא לנו מזה שום דבר והמשכת והיו כמובן עליות וירידות באמצע, אבל כאילו תראי מה זה, את כאן איתנו מעבירה זום ל-47 בנות שכולם פה עם צ'אט מפוצץ בהודעות, ואת פשוט מדהימה דנוש, מדהימה, גאה שאת חלק מהארגון שלנו. וואי, תודה, אני גאה להיות פה, אני גאה להיות בכלל בג'וס, אני גאה להיות איתכן, כי זה לא רק הג'וס, זה החברה, זה הקהילה, זה המשפחתיות, זה מה שמקשר ומחבר אותנו, זה האנשים, זה הדומה מושך דומה, זה האנרגיה של האנשים, תשימו לב שאנחנו על אותו תדר, אנחנו מדברות על התדרים, אנחנו מדברות על היקום, אנחנו מדברות על דברים שבמקומות אחרים לא מדברים על זה, מדברים מכירות, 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 תעשו מיליונים, תעשו שיהיה לכם רכבים של פורש ולא יודעת מה, זה מה שמראים להם, ופה אנחנו לא מראים את זה, אנחנו מראים הפוך, אנחנו אומרים אתם רוצים להיכנס לכאן ולעשות רק כסף, זה לא בשבילכם, כאן זה שליחות, כאן זה עזרה, כאן זה נתינה, כאן זה לצאת מכל המחשבות האלה של כאילו זהו אני הולך להיות עשיר וזה וזה, לא, כאן זה צריך באמת לעבוד קשה ולעשות את הסיסטם וכל הדברים האלה ולקבל את ההחלטה, בסופו של דבר זה לקבל את דנו, ההחלטה. דנו שאני אוהבת אותך, את יודעת כמה אני אוהבת אותך, ואני חייבת להראות לך משהו, אני עשיתי לי פה משהו של ג'וס פלאס, ושמתי תמונה של שתינו, אנחנו אמנם לא, אנחנו מאותו ארגון גדול, אבל אין בינינו אפליינית וזה, אבל קולגות, אבל כאילו שמתי את התמונה שלך איתי, כי אני מאחלת לעצמי שיהיו לי בנות כמוך, עם וואו, הנחישות, עם הרצון, ותראי, תסתכלי, את רואה אותנו פה? יא, כן אני רואה, יא, איזה מרגש, וואי, ויש פה רק מטורף. 4 תמונות, עם מעיין, איתך, וזהו, והבת שלי, כאילו. זה ממש בחרתי את הקומץ הזה, כי אני באמת שולחת לי מסר ללמעלה, לשלוח לי אנשים כמוך, אני באמת רואה אותך, מצליחה, חבל על הזמן, ויש לך את הכל, את כל הנתונים, בשביל להצליח, ולהצליח ברמה טובה, ברמה שהלב שלך שם. כי איפה שהלב, זה ההצלחה. וואי, תודה, אז אני מאחלת תודה, לעצמי. כן. תודה. אוהבת איזה אותך, ואת השראה. תודה, אני ככה קוראת את הזה, איזה דרגה אני SC, אני SC, עשיתי פעם אחת, אני צריכה לעשות עוד, אבל אני SC, אני אגיע לזה גם. את תגיעי ל-PMD פלוס, ואני באמת, אנחנו כולנו בטוחים שזה יקרה, לגמרי. בעזרת השם, בעזרת השם. כל הבנות שנמצאות כאן השנה קופצות למקום מטורף. השנה זה קורה לכן, אוקיי? תזכרו מה אמרתי.
כל מי שלוקח את העסק ברצינות, השנה הזאת זה השנה שלך. זאת תהיה שנה מטורפת. זה כבר שנה מטורפת. זה השינוי המדהים הזה, הוא לא שינוי רגיל. הוא ממש לא דבר כמובן מאליו. אנשים שנמצאים פה וחווים את כל המיינדסט והזה, והתודעה, והחוק השפע, וחוק המשיכה, אנשים לא זוכים להכיר את העולם הזה. שתבינו שאתם, באמת אנחנו קיבלנו מתנה שיש לנו את הזכות להכיר איך לחיות נכון על כדור הארץ, פה, בעולם הזה, כשאנחנו נושמים. לא אחרי שנמות, זה לא יעזור. כאן שאנחנו נושמים. ליהנות מכל רגע, לראות את היופי ואת מה שיש לעולם הזה לתת לנו. אז זה ממש זכות, וצריך להגיד על זה כל יום תודה. כל יום. כמה שיותר תודות, תרבו בתודות, וזה ילך איתכן. זהו, דנה, תודה רבה על הבמה שנתת לנו כאן ועל השיתוף הזה, ואני בטוחה שמלא מלא בנות כאן לקחו הרבה דברים וכוח ועוד חיזוק ועוד השראה. מזה אנחנו ניזונות, ומזה אנחנו צומחות, ומזה אנחנו גדלות. נשים זה מדהים, חבל על הזמן כמה כוחות ותעצומות נפש יש בנו, בעזרת השם, שאנחנו נעשה חייל מאוד מאוד גדול, בנובמבר 2024 יש לנו עוד במה להיות בה, לא רק במדריד, יש לנו במה בישראל שהיא לא פחות חשובה לי. אז כולכם שם עולות כמו ענקיות, כל אחת עם הסיפור המדהים שלה וההתפתחות האישית המטורפת שאתם הולכות לעבור כאן בשנת 2024. תודה שהייתן כאן, אהובות שלי. תודה עליכן, תודה על מי שאתן, תודה שאתם חלק מהעסק שלי. אני מעריצה אתכן, רק שתדעו את זה. כל אחת תודה ואחת רבה, רויטל. זה עולם ומלואו. וזהו, תודה. לכו לילה לגדול. טוב. ואני אסיים, כמו שבזמן האחרון אני מסיימת עם זה הרבה, רק בלילה לחלום וביום להגשים, אוקיי? תחלמו בענק, תלכו לישון עם החלומות והפנטזיות, ובבוקר תגשימו ותפציצו. תודה יאללה, רבה. תודה אהובות שלי. רבה, אמן, תודה תודה רבה על רבה. ההזדמנות, תודה תודה רבה רבה. לכם. תודה תודה רבה. תודה דנה. רבה. תודה תודה. שבאת. לילה טוב. תודה דנה. תודה לך. אלופה. תודה. וואי, ליטל, הרגשת אותי עם התמונה. תודה רבה, דנה. ליטל ריגשה אותי עם התמונה. ליטל, כן. ליטל יש לה הפתעות, היא יודעת להפתיע. צריך לעצור את ההקלטה. תעצרי. איך אני עוצרת רגע? לא משנה, אנחנו ננתק, זה ייסגר. סבבה. וואי, מקסימום אחר כך תשלחי למי שרוצה. וואי, רויטל, מה זה תודה? תקשיבי, תודה מה שנתת לי את תודה? תודה הבמה. לך. תודה לך. איך הייתי? אני רוצה לשמוע איך הייתי, תעשי לי פידבק. את לא מבינה שאת מרגשת ואת מחייכת ואת צוחקת, זה עושה טוב על הנשמה, כאילו זה הכי טבעי שלך והכי את. וזה טוב שמכירים אותך כמו שאת. את מאוד חייכנית ושמחה וקורנת מאושר, כי בן אדם שעבר כל כך הרבה והוא נמצא במקום שהוא מאושר, אז זה פורץ ממך, רואים את זה. את הצחוק שלך ואת החיוכים שלך ואת ההתרגשות שלך, כמו ילדה קטנה, מתרגשת. לגמרי. לגמרי, ככה צריך ליהנות מזה. תהני מכל רגע, דנה. אני נהנית פה, את לא מבינה כמה. אני כן. נהנית כל כך בסביבה ובעסק הזה, את לא מבינה כמה. כן, אי אפשר לא ליהנות מהחוויה של היום-יום שלנו בעבודה הזאת, שקוראים לה ג'וס פלאס. לגמרי. ואנשים לא כן. מבינים מה הם מפסידים, לא מבינים, ואני מנסה להסביר להם, אני אומרת להם, תקשיבו, תנסו. לא, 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 בסדר. דנה, אל תדאגי, הם יגיעו לאט, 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 בסוף כל המדינה תהיה פה. לגמרי. לגמרי. איתך, יאללה. עם כולם, לגמרי. כן. יאללה, אהובה שלי, תודה רבה. תודה לך. ביי, אהובות, אלופות, לילה טוב. לילה